אני אוהב פירות. כתבה ריקי זקן. אני אוהב את כל הפירות שיש. אני אוהב אגס. אני אוהב משמש. ופי מיליון אני אוהב מלון. ועל בטוח אני אוהב תפוח. אני אוהב את כל הפירות שיש. אני אוהב קיווי. אני אוהב ענבים. אני אוהב אבטיח בלי גרעינים. ובננה אני אוהב פי 70. ודובדבנים פי 80. אני אוהב תות שדה וגם אננס יבש. אני אוהב את כל הפירות שיש.